Maoz supports several Arab Christian ministries on a monthly basis, including Joseph Haddad, a pastor from northern Israel who recently hosted a Family Time Fellowship conference for his congregation. המטרה של הכנס הזה הוא לבנות משפחות איתנות בישוע. באמת אני מאמין אישית שאם אלוהים רוצה להביא מאמינים חדשים, לפני זה בדרך כלל הוא מחזק את המאמינים הקיימים ובונה אותם כדי שיבנו את האחרים. אז המטרה של הכנס הזה היא לבנות את המאמינים הקיימים בקהילה שלנו כדי שיהיו מוכנים. מתחילים לראות תופעה חדשה בקהילה שלנו בנהריה, שאנשים מגיעים מכל הגליל כדי להיות חלק מהקהילה, כדי להשתחוות לישוע. הם מרגישים אחדות בקהילה שלנו, הם מרגישים אהבה. אנחנו פתוחים אפילו לקבל יהודים לקהילה שלנו, ויש לנו כבר יהודייה אחת. אז אני הייתי רוצה לראות יותר יהודים שמצטרפים ביחד לקהילה שלנו, ודרך זאת אנחנו מדגימים את האדם החדש האחד, שזה הפתרון בישוע, לא יהודי ולא ערבי, אלא אחד במשיח ישוע. אמן. באמת רוצה להודות למעוז, לארי ושירה וכל הצוות ולכל הפרטנרים שלהם. בלי התמיכה שלכם, בלי התפילות שלכם, כל השירות הזה לא היה מצליח. אתם חלק אינטגרלי בהצלחה של מלכות אלוהים וההרחבה של מלכות אלוהים בארץ ישראל ובגליל. תודה.